החודשים הקרובים נקרא אתגרי המשפחה בעידן המודרני. הסיבה שהוא פתוח לקהל הרחב וגם משיעור א' זה לא כדי לעודד חתונות בגיל צעיר, אלא בגלל שדרך אתגרי המשפחה אנחנו נפגשים עם הרבה מאוד עניינים שקשורים לעולם התורה, לעולם האישי של כל אחד ואחד, ויש פה הרבה מה ללמוד. זה יהיה שיעור לימודי, לא שיעורי הזוגיות של מה להגיד באיזה דייט, מתי להתקשר, זה באמת לא העניין עכשיו. אני רוצה שאנחנו ניפגש היום עם באמת יסוד מוסד בחיים בכלל, ומתוך זה גם בחיי המשפחה, דרך מדרש שכבר אמרתי עליו כמה פעמים שאנחנו לא יודעים בדיוק מה מקורו. המהר"ל מביא אותו, עיון יעקב מביא אותו, מביאים אותו כמה, אבל הוא לא נמצא בספרי המדרשים שלנו. מדרש שעוסק בוויכוח מהו הכלל הגדול בתורה. מה הכלל הגדול בתורה? זאת אומרת, על מה נקודת היסוד, נקודת המפתח של התורה, של היהדות. כולם מכירים מגיל הגן את אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. פחות מכירים את הכללים האחרים, ובאמת ככה מקובל שהכלל הגדול בתורה הוא ואהבת לרעך כמוך, וככה הוא מופיע בנתיבות עולם, נתיב אהבת הרע בשם התורת כהנים, שרבי עקיבא אומר זה כלל גדול בתורה, מקום מספר אחד שלכם. בן עזאי אומר זה ספר תולדות אדם, הוא כלל יותר מזה. בן זומא אומר מצינו פסוק כולל יותר והוא שמע ישראל. בן אנס אומר מצינו פסוק כולל יותר ואהבת לרעך כמוך. כלומר, בן אנס מסכים רבי עקיבא. שמעון בן פזי אומר מצינו פסוק כולל יותר והוא את הכבש 11 בבוקר. עמד רב פלוני ואמר, אגליו אמר הלכה כבן פזי, דכתיב, ככל אשר אני מראה אותך את תביא את המשכן ואת תביא את כל הכלל וכן תעשו. אבל בכל מקרה אנחנו רואים שגם דעתו של בן אנס וגם דעת רבי עקיבא, שואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. האמת צריכה להיאמר שהפשטות של הביטוי ואהבת לרעך כמוך, הפשטות של הפסוק ואהבת לרעך כמוך, איך שאתה לא הופך את זה, הוא לא מובן. איך שאתה לא מסתכל על זה, ואהבת לרעך כמוך, זה משהו שהאדם, זה תביעה גדולה מכדי שהאדם הרגיל יכול לכאורה להיפגש איתו. ולכן שנים אתה מנסה מכל מיני כיוונים להסביר איך ואהבת לרעך כמוך, עד שאתה מגיע לרמב"ן על הפסוק ויש לך הנחת רווחה. אומר הרמב"ן מקום מספר 2, ואהבת לרעך כמוך, הפלגה, בעברית שלנו הגזמה. אומר הרמב"ן, התורה לא התכוונה ואהבת לרעך כמוך ממש. מסביר הרמב"ן, כי לא יקבל לב האדם שאוהב את חברו כאהבתו את נפשו. זה לא מסתבר. אל תגיד לי, תחנך את עצמך לזה, אומר הרמב"ן. אני אומר לך שהתורה לא התכוונה לזה. לא התכוונה לאהוב ממש, האדם יאהב את עצמו, את חבר שלו כמו שאוהב את עצמו. ועוד ראיה, אומר הרמב"ן, שכבר בא רבי עקיבא ולימד, אותו רבי עקיבא, שאמר ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה, הוא זה שאמר בגמרא בא המציאה, חייך קודמים לחיי חברך. אותו רבי עקיבא, שאומר שבסיטואציה שזה או אתה או החיים של חבר שלך, ההלכה אומרת שחייך קודמים. ממילא, אומר הרמב"ן, צריך להבין שואהבת לרעך כמוך, זו הדרכה, זה קריאת כיוון, שאדם יאהב את חבר שלו, שאדם יתמוך בחבר שלו, שאדם יעניק לחבר שלו, אבל אין הכוונה כמוך ממש. אין הכוונה, זה לא הגיוני, זה לא מסתבר.
זה הרמב"ן. בא רבי חיים ויטל בספר הליקוטים ומחדש חידוש עצום. בא רבי חיים ויטל בספר הליקוטים מקום מספר 3 ואומר, על כל מוצא פי השם יחיה האדם באמצעות האישה, והכוונה שיקיים כל המצוות, שאם יאהב אותה כגופו יקיים מצוות ואהבת לך כמוך, ששם נכלל כל התורה. רבי חיים ויטל אומר, לא, התורה כשהיא כתבה ואהבת לך כמוך היא התכוונה לזה. כשרבי עקיבא אומר ואהבת לך כמוך, זה כלל גדול בתורה, הוא התכוון לזה. אבל למי הוא התכוון? אומר רבי חיים ויטל, לאשתך. את כל קיום התורה מעמיד רבי חיים ויטל על ואהבת לאשתך כמוך. ובאמת כלפי האישה אנחנו יודעים, אומר הרמב״ם בהלכות אישות, שהאדם חייב לאהוב את אשתו כגופו ומכבדה יותר מגופו. רק אצל האישה אנחנו מוצאים הלכה שיש להעדיף את כבוד גופה על כבודך. משל, למה הדבר דומה? עכשיו חורף, קר לך, קר לכם, ויש לך כסף רק למעיל אחד, צריך להיות לאשתך את המעיל. למה? ואהבת לרעך כמוך, אומר רבי חיים ויטל, זה כמוך ממש רק באישה. וזה כלל הגדול בתורה, זאת אומרת, שכל עולם התורה, זה המילים שלו, לקיים את כל המצוות, איך? באמצעות האישה. שאם אתה תאהב את אשתך, כמוך ממש, קיימת את כל התורה. עכשיו נשים לב למשהו מאוד מעניין אגב, נחזור לזה תכף, במדרש שמובא במהר"ל, אם אני הייתי צריך להחליט איזה פסוק הוא כלל הגדול בתורה, עליו מושתת התורה, השמה ישראל הוא גם באמת הגיוני, זה אמונה באשם, הייתי מוצא פסוקים. מה אין פה? אחד הדברים הכי בולטים שאין פה ככלל גדול בתורה, מה? שמה ישראל, זאת אומרת, שמה ישראל זה אמונה באשם. מה הדבר הבא שהייתי מצפה שיהיה ואין? זה אמונה באשם, שמה ישראל, מה הייתי מצפה שיהיה? עבודה זרה זה הדרך השלילה, מה? מה זאת אומרת? תורה, מה זאת אומרת? לקיים את המצוות? ללמוד תורה. אני הייתי מצפה שיהיה ללמוד תורה פה. לא? לא הגיוני? מה יותר מקיים את התורה, כלל גדול בתורה, זה ללמוד תורה, נכון? הייתי לומד תורה, אז אני יודע מה לעשות. אם אני עכשיו צריך להגיד, מה הדבר הכי חשוב עכשיו לבן אדם? אם אני תלמד תורה, ככה תדע מה לעשות. וזה לא מופיע פה. ויש סיבה למה זה לא מופיע פה. אני חושב שבתוך הדברים הללו מקופלת הבנה מאוד מאוד עמוקה. בטעות קל ליפול לתפיסה, בטח לומדי תורה בעולם הישיבות, שאנשים חיים בשביל ללמוד תורה והגית בו יומם ולילה. באים חז"ל פה ואומרים בצורה מפורשת משהו הפוך לגמרי. מה כתוב? מה המחנה המשותף לכל הפסוקים האלה שמתווכחים עליהם מהי עיקר התורה? ואהבת לך כמוך, זה תולדות אדם, שמע ישראל, את הכבש אחד תעשה בבוקר. קיום התורה. קיום התורה. בעברית, איך לחיות. כלומר, אפשר להגיד שמה שפה חז"ל אומרים לנו, שאנחנו לא חיים בשביל ללמוד תורה. אנחנו לומדים תורה בשביל לדעת איך לחיות. וזה הבדל עצום בתפיסה של לימוד התורה. כי אם יש לי עכשיו התנגשות בין לימוד תורה לבין החיים שלי, משהו לא תקין במארג הזה, בין הלימוד לבין החיים. כי הלימוד אמור להכווין לי את החיים. ואם אני מרגיש שיש איזשהו
דיסהרמוניה. הלימוד מתנגש לי עם החיים. הלימוד סותר לי את החיים. אז יש פה איזושהי בעיה. או שהלימוד שלי לא נכון, או שצורת החיים שלי לא נכון. אבל אני לא חי כדי ללמוד, אני לומד כדי ללמוד איך לחיות. בוודאי ובוודאי שהדברים אמורים במשפחה. משפחה מזמנת הרבה מאוד אתגרים בקשר שביני לבין בוראי במובן הפרטי, לביני לבין בוראי במובן המשפחתי. אדם רוצה ללמוד תורה, אדם רוצה איך להתפלל, אדם רוצה לקום לסליחות, אדם רוצה לקום ותיקי. אחד הדברים החשובים זה לקום ותיקי. לפי הרמב״ם הכל, חוץ מוותיקין, כל התפילות זה דיעבד. כל מי שפעל ותיקין, זהו בן העולם הבא, מלא דרשות יש על זה. בשביל לקום ותיקין הוא צריך ללכת לישון מוקדם. בשביל לישון מוקדם, הוא משאיר את אשתו עירה. הוא צריך לישון בשמונה, תשע. עכשיו זה פחות, נץ בשש וחצי, אבל בקיץ, נץ בארבע וחצי, רבע לחמש, אנחנו צריכים ללכת לישון בשמונה, תשע. האישה יושבת, רוצה לדבר עם הבעל, חזרה מהלימודים, הוא חזר מהישיבה, חזר מהעבודה, הוא אוכל מהר ארוחת ערב, הולך לישון, אין זמן. הוא צריך לקום ותיקין. אם הוא ממש צדיק, אז הוא קם לפני כן עוד בכלל ללמוד את דף יומי, מקווה. בכלל הוא צריך לישון בשש. האישה רוצה לדבר? אמרתי לכם פעם, אשתי אמרה, תפילות אבות תקנו. האבות, האבאים, תקנו את התפילות. תמיד שצריך אותם בבית הם מתפעלים. בבוקר זה להוציא את הילדים לגנים. בערב זה להשכיב אותם לישון. מנחה זה כשהם צריך לעזור להם בשיעורי בית. תפילות אבות תקנו, האבות תקנו את התפילות. סדרו את עצמם לגמרי. אתה רוצה להתפעל? מה, לא תתפלל? זה לא עכשיו בבני ברק, יש טיבלחים, אתה יכול להתפעל מתי שאתה אגבי 12 בעיה, פה זמן תפילה. אז איך זה מתחבר? מה עושים? אתה רוצה ללכת ללמוד? עכשיו הילדים צריכים משהו, אישה צריכה משהו. אז פה זו שאלה מאוד גדולה, אם אני חי בשביל ללמוד או אני לומד בשביל לחיות. שאלה מאוד גדולה, אם אני תופס, כמו שאומר רבי חיים ויטל, שבאמצעות האישה אני מקיים את כל התורה כולה. כי על זה נאמר, ואהבת לך כמוך. זה מקום המקדש בזמננו. אנחנו מכירים, כולם יודעים להגיד יפה שקדוש ברוך הוא, מה שגמרא במכות אומרת, שהקדוש ברוך הוא מוחה את שמו על המים בשביל לעשות שלום בין איש לאישה. הקדוש ברוך הוא מוכן שימחקו את השם שלו. בשביל להסכין שלום בין איש לאישה. זה כולם יודעים לדרוש. השאלה היא מה אנחנו עושים זה בפועל, זה כבר שאלה אחרת. זה יש גמרא, סיפור מאוד מאוד מפורסם גם. מוכר מאוד, אבל אולי נוסיף בו איזה נדבך להבנת הדברים. הגמרא מסכת כתובות מספרת על הרב רחומי. אמרה כבר מאיר שהשם רב רחומי הוא שם כנראה שבא לספר את הסיפור, הוא לא באמת שהשם שלו בתעודת זהות. רחום מלשון רחמים. היהודי שאשתו הייתה צדיקה גדולה, והיא התחתנה איתו על דעת זה שהוא כל השנה כולה בבית המדרש, אצל רבא. פעם בשנה הוא מגיע ליום כיפר. אני חושב איזה יום כיפור זה נראה. בפעם היחידה בשנה שהוא מגיע, אז היא גם לא יכולה לבשל לו, והם צריכים, הם מתנהגים בפרישות כנידה. פסגת השנה, זה הימים שאנשים הולכים מהבית, הוא מגיע ליום כיפור. ואז אומרת הגמרא, כי עד הרב רחומי, אבל שכיח כמי דה רבא מחוזה, הוא היה רגיל לשבת אצל רבא. אבל רגיל, דאבואת אל ויתי כל מי יום עד כיפור, כל ערב יום כיפור היה מגיע הביתה. יום אחד, מה שכת השמעת? יום אחד הוא הוגה
שם למעלה על הגג של בית המדרש של רבא, חושב על איזה סוגיה. במסכת דבתיו, השתעתי, השתעתי. אשתו מסתכלת על השעון, נו, מתי הוא בא, מתי הוא בא, מסתכלת, מתי הוא מגיע, שנה היא לא ראתה אותו, שנה שלמה היא לא ראתה אותו, הוא לא הוא לא הילדים, אף אחד לא ראה אותו. נו, עוד מעט בא, בא, עוד מעט בא, בא. מחיים עוד פעם את המרק, חכים לסעודה מפסקת, מחיים עוד פעם את המרק, עוד פעם את המרק, מחיים. חלש, חלש דעת, לא, אתה חלש דעת. אתה שהוא לא מגיע, זהו. שקיעה, צריכה לקנרות יום כיפור, היא מבינה שכבר היום הוא לא יגיע. חלש דעתה, אחי דמעתה מעינה, וירדה לה דמעה אחת. צדיקה, לא בכתה עכשיו בכי תמרורים, דמעה. אומרת הגמרא, ויאתי באיגרא, יושב על הגג שם, לומד תורה על הגג, מסתכל השקיעה, עוסק בסוגיות, אף חית איגרא מיתותי ונח נפשי. הגג נפתח, הגג קרס, הוא נפל ומת. כל אישה שלומד את הסיפור הזה שואלת עכשיו את השאלה, אז מה הרוויחה? אז מה הרוויחה? הוא מת, זהו, גמר, עכשיו היא אלמנה. ובאמת, דמעה אחת, גם איך מגיעים למצב כזה? חז"ל באים פה בביקורת, מי שלא רואה את זה צריך לקרוא פעמיים כדי להבין. חז"ל בביקורת מאוד קשה, רב רחומי, מלשון רחמים, אשתך נותנת לך כל השנה ללמוד תורה. אז יום אחד משך שמועתי, ביום האחד בשנה, גם תחשבו איך תפסו, איך חז"ל תפסו את יום כיפור. מה שיא השיאים של יום כיפור? ההגעה של כהן גדול לקודש הקודשים. מה זה פה? ההגעה של רב רחומי הביתה. אנחנו עם כיפור, מי רואה את האישה? חסים בבית מדרש בערב יום כיפור, יוצאים בנעילה. כמה אנשים בוגרי הישיבה, או סתם אנשים שבאים, עוזבים את האישה בבית, באים לפה, ואומר, מה אכפת, אני ממלא. כל היום בית כנסת, מה? חז"ל רואים את יום כיפור אחרת. עשי, היא מוותרת עליו כל השנה, ואת יום כיפור אני רוצה אותך בבית. וגם זה לא יכול לתת לה. ואז קורס הבית. קורס מתחתיו הבית, זה לא סתם זה בית, זה בית המדרש. כל התורה. יום כיפור זה, אני מזכיר לכם, יום שקיבלנו תורה, לוחות שניים. כל התורה של רב רחומי. כל מה שהוא למד כל השנה. קורס על דמעה אחת. כיוון שאנחנו לא לומדים, לא חיים בשביל ללמוד. אנחנו לומדים בשביל לחיות. עכשיו, המפתח העצום של חיי משפחה, האתגר, הוא לא רק אצל לומדי תורה, אצל כולם, בעולם ובמדינה. אבל הוא מתעצם מיום ליום ומשעה לשעה. מדברים על שיעורי גירושין של כל זוג שלישי במדינה. כל זוג שני בארצות הברית. תנועות שלמות של בני אדם שכאידיאולוגיה מדברים על לא להתחתן. תנועות שלמות שמקדשות. אנחנו, הנישואים בעולם הם מה שנקרא מונוגמיה. מונו זה אחד. היום מדברים על פולי, ריבוי, ריבוי זוגי. אישה אחת, כמה גברים, גבר אחד, כמה נשים. יש כל מיני קומונות כאלה, שחיים אחד עם השני. כמה גברים, כמה נשים. יש תנועה מאוד חזקה בעולם וגם בישראל, על נשים שכאידיאולוגיה לא יולדות ילדים. ממש כאידיאולוגיה.
העולם הולך ומתכנס למקום הפרטי שלו. ואז באה התורה ואומרת, אומר רבי עקיבא, ואהבת אחר כמוך, זה כלל גדול בתורה. אומר רבי עקיבא, לא, עכשיו אני אזכר, אבל לא הייתי לכם את זה. בעולת ראייה, בהקדמה, בשיר השירים, מדבר על דבר חז'ל, שהיום שבו ניתנה שיר השירים, יום ששיר השירים הוא גדול כיום בריאת העולם. מסביר שם הרב קוק, שזה רבי עקיבא אומר, שאמר על שיר השירים, עם כל השירים קודש, שיר השירים קודש קודשים. לא סתם, הקשר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בוחרים את הקשר שבין איש ואישה. יכול לבחור קשר בין אבא לבן, בין עבד לאדון, גם יש קשרים כאלה. אבל הקשר, פסגה הכי גדולה, על ארון הברית, נמצאים שני קרובים, איש ואישה, מחוברים. זה הפסגה של כל הפסגות. אנחנו יודעים ביום כיפור שיש במוסף שהחזן, מסליח ציבור, אומר את סדר העבודה, ואז הם מגיעים לשם השם, והכהנים והעם, שהיו שומעים את השם הגדול, הקדוש והנורא, היו קוראים משתחווים, נופלים בפניהם ואומרים, ברוך שם כמו מלכותו לעולם ועד, כולם נופלים על הפנים. ואומר את השם הקדוש והנורא יוצא מפי כהן גדול בקדושה ובטהרה. יש שם קדוש שרק הכהן הגדול יכול להגיד אותו ביום כיפור. וכשכולם שומעים אותו, נופלים על פניהם. מה השם הזה? מה זה השם הקדוש? אז כתוב בסידורים, כוונות הארי, כתוב את השם הקדוש. לא תאמין. כתוב שמה אהבה. זה השם. ההופעה של הקדוש ברוך הוא, אחד משמותיו, השם שביום הכיפורים, הכהן הגדול מזכיר, וכולם שומעים ונופלים על פניהם, זה אהבה. ככה הקדוש ברוך הוא מופיע בעולם ביום כיפור. שיא השיאים, אהבה. למה? כי באהבה מתגלה היכולת של האדם לצאת מעצמו כלפי זולתו. ואהבת לרעך כמוך, אומר הרמב"ן, זה הגזמה. אי אפשר עד כדי כך. אומר רבי חיים ויטל, נכון. זה נכון אצל כל אחד. אבל ביחס לאשתך, זה התפקיד, זו המשימה, זה הייעוד, זה הציפייה. שהאדם יצליח לצאת מעצמו לגמרי. להיות אצל אשתו. ודרך זה הוא מקיים את כל התורה כולה. למה? כי כל עניינה של התורה זה לצאת מעצמך ולראות את השני. ולהיות עם השני. דומה לזה, ממש דומה לזה, אבל לא ממש זה. דברי בעל התניא, אלה שנבחנו, אני לא יודע לאיפה הם הגיעו, אבל התניא מדבר על זה שמצוות צדקה, שכולה מצוות צדקה, כנגד כל המצוות שבתורה. אתה מרגיש שזה מטבע שחוק כזה. זה שקול כנגד זה, זה שקול כנגד זה. כל הולך דלת עמוד בארץ ישראל, בין העולם הבא. יאללה, אני כבר לא צריך לעשות שום דבר, אני רק אלך טיולים, אני לא צריך יותר מזה. מה? למה סדר בוקר? נעשה טיול, מה? אז לא כתוב כל הלומד גמרא מובטח שהוא בעולם הבא. אני הולך בדלת עמוד, כתוב שם חרובה. אבל שם בעל התניא מסביר שבדרך מצוות צדקה, אדם יוצא מעצמו. ולכן האתגר הזה הוא לא רק אתגר של טוב, אני אתחתן ויוולדו לי ילדים ואז אני אדע איך להתנהג כמו שצריך. זאת העבודה שמתחילה מהרגע שאדם עומד על דעתו. היכולת של האדם באמת להיות באינטימיות אמיתית עם אשתו. באמת להצליח לקיים ואהבת רק כמוך עם אשתו, לצאת מעצמו ולהיות שם לגמרי. זאת עבודת חיים.
ומתחילה הרבה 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 לפני שאתה פוגש את מי שאמורה להיות אשתך לעתיד. וזה עובר דרך כל המסלולים, דרך המסלול שלך בפנימיה, ודרך המסלול שלך בצבא, ודרך המסלול עם החברותה, ודרך הגישה בבית. שוב אומר הרמב"ן, שם אתה לא יכול לתת את הכל. זה מוגזם, הפלגה. אבל כשתגיע למקום הזה של המשפחה, זאת הציפייה. כולל כל לימוד התורה וכל עבודת השם, זה עבודת השם שלך. להיות שם בשביל אשתך, זו עבודת השם גדולה יותר מכל לימוד ומכל תפילה במניין ומכל תענית ומכל לא יודע מה. זה מה שכתוב פה. ויש אנשים לצערנו הרב שתופסים הכל הפוך, עקום לגמרי. שוב, מאותם אלה שחיים בשביל ללמוד ולא לומדים בשביל לחיות, אז בשם התורה הם רודים באישה, בשם התורה הם מפקירים את הילדים, בשם התורה הם משליטים טרור בבית. זה בדיוק הפוך, זה שתי גישות, אמרתי לכם. זה לא רק שאלה של אתגרי המשפחה. זה האם אני חי בשביל ללמוד או לומד בשביל לחיות. האם התורה שלי היא תורת חיים? האם התורה שלי מובילה אותי לעשייה מהותית? האם אני יודע לצאת מעצמי לזולת? או שמה ואולי אני באיזה מגדל שן אקדמי, לומד, מתענג על השם, ולא רואה את כל מה שמסביב יש לי, זה קטעים אפורים בחיים. ככל שאנחנו מתקדמים בעידן המודרני, ככל שאנחנו מתקדמים באגואיזם הצרוף שהעולם חי בו, האתגר נהיה עוד יותר קשה. האתגר נהיה עוד יותר מסובך. אנשים בכלל לא מבינים את המילים האלה. למילים שכל מה שאמרתי עד עכשיו, יש מילה אחת מאוד יפה בעולם המודרני. קוראים לה פרייר. ככה מכנים את כולה. כן, מחאת הפריירים בתל אביב. אני, למה אני פרייר שאני אעשה צבא והוא לא יעשה צבא? ככה זה מתורגם היום. אז ככל שאנחנו מתקדמים, הנגע, הריקבון מתפשט. ואצל דתיים, אצל לומדי תורה, הם גם יוצאו לזה מקורות בחז"ל, שנקרא בלשון הקורבן לתנא מסכת ביצה, שס של יצר הרע. כן, שם הוא מדבר על האם מותר לעשן ביום טוב. זה אוכל נפש או לא. אז הוא מביא הרבה ראיות למה מותר. ואז הוא אומר, והאמת להגיד לכם זה שס של יצר הרע, כי אני עצמי מעשן. יכולה לו את הכנות להגיד שהוא... אז לא, אז צריך לראות את זה טוב טוב בעיניים ולהבין שכל תכלית התורה זה ללמוד איך לחיות, איך לצאת מעצמנו, שהפסגה תהיה בהקמת המשפחה. וזה הרבה לפני. מי שהולך ללמוד הכנה לחיי משפחה אחרי שהוא יתארס, הוא כבר מזמן ניחר את הרכבת. היום זה הזמן לעבוד על הדברים. אז זה רק פתיחה לאתגרים. בעזרת השם אנחנו נדבר הרבה על תקשורת ועל ביקורת ועל נישואים וגם על גירושין, ונבחן אתגרים לאט לאט ונלמד את הדברים בצורה מסודרת. שאלות? יש לנו קצת לסיפור, מה לא? לקחת לנו דוגמה לכל דבר. מה זאת אומרת מוקצן? זאת אומרת, אם אדם עכשיו התחתן עם מישהי, והיא לא זורם לה על הלוז התורני שלה. אז למה הוא התחתן איתה? יצא. יצא ונפל. לא, מה לעשות? מה זה אין מה לעשות? זה בדיוק מה לעשות. אין מה לעשות. בחור שלא בדק טוב, ועכשיו הוא שואל אותך האם, תראה, אם זה רק עניין שהיא... לא מסתדרת עם הלימוד תורה שלו והיא רוצה שהוא יעבוד וכו' וכו', וזה רק עניין של מצוות עשה, אין מה לעשות, תתפעל להשם שבעזרת השם תיתן לך את האפשרות ללמוד. אבל היית צריך לבדוק יותר טוב. אם התחתנת עם מישהי ואז היא עשתה סיבוב 180 מעלות ומחליטה, נגיד, היא לא שומרת שבת, היא לא אוכלת כשר, היא לא שומרת על המשפחה,
אז לפעמים אין ברירה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אבל זה לא בגלל שהיא עשתה משהו. ושאתה לא יכול לחיות ככה. מה? איפה הלצאת שם? אתה לא יכול לצאת. אתה לא יכול. אם אישה עכשיו לא שומרת שבת, או לא שומרת כשרות, או לא שומרת תחת המשפחה, זו דוגמה הכי קלאסית, אתה לא יכול לחיות ככה. לא יכול לחיות ככה. אבל אי אפשר להגיד את זה על לימוד תורה עכשיו. היא לא נותנת ללמוד דף יומי, אז אני שובר את הכלים, לא משחקים. בוא לא נגזים. אבל לכן, הנה חינמי. אדם בהחלט צריך לדעת מי הוא ומה הוא, ולבטא את זה הכי טוב כשהוא פוגש ויוצא בדייטים, כדי לא לקנות חתול בשק. לפעמים יש לי תחושה שאנשים בודקים רכב יותר מאשר הם בודקים את הבחורה. ועד שהוא זה. מי שהסתכלה עליו, הסכימה לצאת איתו, הוא מרגיש שעשו לו טובה, ואז הוא מהר מאוד מאבד את הראש, מתחיל לעבוד עם הלב, ואז הוא באמת עיוור. ואחרי זה הוא מתחיל, אבל זה כבר מאוחר מדי. בהרבה מובנים לפעמים זה מאוחר. זה לא שאין מה לעשות ואין מה לעבוד ואין מה לטפל ואין מה לשפר תוך כדי בתקשורת וכדומה. ואני אומר מקרה קיצון, נגיד, היא שמה, בקצה השני. אז לא כל כך מהר מפרקים חבילות. לפעמים אין ברירה וזה פתרון, מצווה מן התורה, אתם יודעים. להתגרש הוא מצווה דאורייתא. אחת המצוות שלא צריך לקיים אותה. שולף את הפתרון הזה, מה איך? זה מצווה דאורייתא, לא חייבים ל... אבל חשוב, חשוב לדעת, גיטין קודם לקידושין במסכתות. נכון? גיטין קודם לקידושין. למה? אומר השבת של מי? הקדים תרופה למכה. סתם. ככה הוא כותב, זה לא סתם. ככה כתוב שם. אבל באמת, באמת, כשאדם יודע שיש לו דרך מוצא, הוא יודע לייקר את מה שיש לו. הוא לא שם מחוסר ברירה, הוא בוחר להיות איתה. הוא בוחר כל פעם מחדש. כן. אתה אמרת באחד התוועדויות, אם אתה טועה, שיש צד להגיד, כאילו להזניח את חיי המשפחה קצת, בשביל ללכת ולהשקיע בתורה. אפילו שזה על חשבון האישה. שוב, כל אישה, כל אשתו של אברך בעיקרון, מזניחה צדדים מסוימים, מוותרת עליהם בשביל התורה. תלוי בזמן, תלוי במקום. וצריך להיות בהסכמת האישה, לא בהתקפיה. אתה צריך שזה יבוא ממנה, ואיתה, ביחד. אבל זה דברים שמדברים עליהם לפני. בוודאי שיש צדדים, יש זמנים בחיים, או שעכשיו בישיבה אתה מזניח צדדים באישיות שלך, כי אתה עכשיו יושב בישיבה. אז גם בחיי משפחה, זה לא הזמן לצאת עכשיו לחודש בהונדורס. זה אף פעם לא הזמן לצאת לחודש בהונדורס, אבל באופן עקרוני זה בטח לא הזמן כשאתה בישיבה. אבל כן, יש דברים, אבל זה ביחד, זה כמשפחה. היא שולחת, כמו שרב רחומי, היא שולחת אותו עכשיו לשנה. כן. טוב, אז בעזרת השם, שבוע הבא ניפגש.